שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, הגענו לישורת האחרונה. זו הקבוצת המטריצות האחרונה שנשארה לנו. מטריצות קנוניות. בואו נתחיל. מטריצה מדורגת מסדר M על N, המקיימת את שתי התכונות הבאות, נקראת מטריצה קנונית. שימו לב, קודם כל, היא צריכה להיות מדורגת. בנוסף, M על N פירושו, לא משנה איזה סדר אתם. מסתכלים, תוכלו למצוא שם מטריצות קנוניות. בואו נראה מהם מה שתי התכונות שנוספות על המדורגות כדי לקבל מטריצה קנונית. ולכן מטריצה קנונית היא מטריצה מדורגת מיוחדת. אז בואו נראה מהם מה שני התנאים. התנאי הראשון אומר שכל איבר מוביל שווה לאחד. זוכרים מה זה איבר מוביל? האיבר הראשון השונה מ-0 בכל שורה. הוא חייב להיות שווה לאחד. בואו נסתכל רגע, לפני שנעבור לתכונה השנייה, בואו נסתכל על הדוגמאות מהסרטון הקודם. הנה, אלה הדוגמאות שראינו בסרטון הקודם. ותחילה ניפטר מכל אלה שהן לא מדורגות, כי אם הן לא מדורגות, הן בטוח לא יהיו קנוניות. נשארנו עם שלוש מטריצות. בואו נבדוק עכשיו כל אחת. מי מקיימת את התכונה שכל איבר מוביל שווה לאחד? אם איבר מוביל לא שווה לאחד, בום, אנחנו פוסלים. אז בואו נראה מה מקבלים. המטריצה הראשונה, אחד, אה, יש לי כאן את שתיים, איבר מוביל שהוא לא אחד, המטריצה לא קנונית. לא משנה מה אני אכתוב בתנאי מספר שתיים, קנונית, היא לא תצא. מה קורה עם המטריצה הבאה? כל איבר מוביל אכן שווה לאחד, יש לה סיכוי. למה יש לה סיכוי? כי אני עוד לא יודעת מה התנאי השני שצריך להתקיים, אבל עדיין שווה לבדוק. והמטריצה האחרונה, גם היא, כל איבר מוביל שווה לאחד, גם לה עוד יש סיכוי. עכשיו, נוסיף את התנאי השני, ונפסול את מי שלא מקיים גם את התנאי השני. מה אומר התנאי השני? האיבר המוביל, כלומר, האחד הזה, מי שכבר ראינו, הוא היחידי בעמודה שלו, ששונה מ-0. כלומר, כשאני רואה איבר מוביל שווה לאחד, אני מסתכלת על העמודה. אם אני מגלה שיש בעמודה הזו עוד משהו שונה מ-0, פוסלים. אז בואו נראה. הראשונה כבר נפסלה, לא מעניין מה כתוב שם. בואו נסתכל על השנייה. אני רואה שבעמודה השנייה יש איבר שהוא לא 0. ולכן המטריצה הזו לא קנונית. התנאי השני לא מתקיים. בואו נראה מה קורה כאן. כאן היא קנונית. למה? הנה איבר מוביל, הוא שווה לאחד, מסתכלים על העמודה, אין שום דבר אחר חוץ ממנו ששונה מ-0. הנה איבר מוביל, הוא שווה לאחד. מסתכלים על העמודה, מה אני רואה? אין בעמודה הזו שום דבר ששונה מ-0. אבל 2 ו-3 שנמצאים פה לא מעניינים אותי, כי הם לא בעמודה של איבר מוביל, מותר להם להיות שונים מ-0. בואו נראה עוד כמה דוגמאות. אלה הדוגמאות שהיו לנו בסרטון הקודם, שבדקנו מי מדורגת ומי לא. היו שם כמה לא מדורגות, דבר ראשון בואו נמחוק אותן. נשאר רק עם המדורגות, טאק, נשארו עוד פעם שלוש מטריצות. מה קורה עם מטריצת היחידה? שני התנאים מתקיימים, למה? כל איבר מוביל הוא אחד, ומסתכלים בעמודות, חוץ מהאחדים האלה אין שום דבר שונה מאפס, קנונית. מה עם מטריצת האפסים? בשביל להגיד שאחד התנאים לא מתקיים, אני צריכה או עיבר מוביל שהוא לא אחד, טוב, אין פה עיברים מובילים, כולם אפסים, לכן אני לא יכולה לסתור את תנאי מספר אחד. אני לא יכולה להצביע על עיבר מוביל שהוא לא אחד. אז לא סתרתי את התנאי הראשון. מאחר ואין עיברים מובילים, גם את התנאי השני אני לא סותרת. כי בשביל לסתור את התנאי השני, אני צריכה להצביע על אותו עיבר מוביל שהוא אחד, ולהסתכל מעליו ומתחתיו. אין לנו כזה. ולכן מטריצת אפסים עומדת בהגדרה, והיא נחשבת למטריצה קנונית. והמטריצה האחרונה הייתה מטריצה של שורה אחת, 0, 1, 3, 4. אז כל מטריצה של שורה אחת, כבר אמרנו שהיא מדורגת, ולכן יש פה רק איבר מוביל אחד פוטנציאלי, אם היא לא אפס. אם הוא שווה לאחד, זהו. מעבר לזה אין לי מה לבדוק. ולכן, כל מטריצת שורה שהאיבר המוביל שלה שווה לאחד, אוטומטית קנונית. בואו נראה עוד כמה דוגמאות, כי זה מושג קצת יותר מסובך. הנה, יש לנו שלוש מטריצות, בואו נבחן אותן אחת-אחת. כל איבר מוביל, אם הן מדורגות, שימו לב שכולן מדורגות, אחרת מראש הייתי פוסלת. כל איבר מוביל פה שווה לאחד, אבל יש לי פה איבר מוביל, אני אוהבת לתאר את זה ככה. כל איבר מוביל, מסתכל למעלה, מסתכל למטה, רואה רק אפסים. הנה איבר מוביל, למעלה אין לו כלום, מסתכל למטה, רק אפסים. איבר מוביל, מסתכל למעלה, אפסים, למטה, אפסים, בינתיים הכל טוב, והנה מגיע איבר המוביל האחרון. מסתכל למעלה, מה הוא רואה? את אחד. טוב, זהו, אין מה לבדוק יותר. ברגע שהוא מסתכל למעלה והוא רואה מספר, גמרנו. המטריצה לא קנונית, ביי. הנה עוד אחת. יש לי שני איברים מובילים, אחד ואחד. מצוין. אחד מסתכל למטה, רואה רק אפסים. האיבר המוביל הבא מסתכל למעלה למטה, רואה רק אפסים, שרד. המטריצה קנונית. אוי, נעלמה לנו. הנה עוד אחת. איבר מוביל שווה לאחד, איבר מוביל שווה לשלוש. ברגע שהאיבר המוביל הוא לא אחד, לא משנה שהשלוש מסתכל למעלה ורואה רק אפסים, וגם למטה. ברגע שהוא לא אחד, זה אבוד. ולכן... ביי, עכשיו את באמת יכולה ללכת. זהו, נשארנו רק עם זאת שהיא אכן קנונית. נשאר לנו עכשיו לבדוק את התכונות 1 עד 6. בואו נסמן ב-S את אוסף המטריצות הקנוניות מסדר M על N, ונסתכל על שש התכונות. הנה, הן עולות לבד. נהדר. ורגע, האמת מגיע. בואו נראה עם מה אנחנו נשארים כשנלחץ על הכפתור. נעלם, נעלם, נעלם. נשארנו ללא תכונות. אפילו תכונה אחת מתוך השש לא מתקיימת בתוך המטריצות הקנוניות. אבל לא לדאוג, למטריצות הקנוניות יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בקורס שלנו. אנחנו ניתקל בהם ונדבר עליהם עוד הרבה. אבל בינתיים מבחינת התכונות שום דבר לא מתקיים. אז אם לא נשארו לנו תכונות להסביר או להוכיח, בואו נראה תרגיל פשוט. בואו נמצא את כל המטריצות הקנוניות מסדר 2 על 3, שתי שורות שלוש עמודות, קנוניות, שכאשר יש לי איברים חופשיים, זוכרים שם את ה-2 וה-3 שלא כל כך עניינו אותנו? במקומות החופשיים פשוט נשים פרמטרים A, B, C וכן הלאה. בואו נראה מהן כל התבניות שאפשר לקבל של מטריצות קנוניות. מסדר 2 על 3 כמובן. אז בואו נתחיל. למטריצה יש שתי שורות אפסים. אנחנו יודעים שבמטריצות קנוניות, יכולות להיות שורות אפסים, או שלא. אז נתחיל מהמקרה ששתי השורות הן 0. טוב, אם שתי השורות הן 0, אין הרבה אופציות, רק מטריצת האפסים. שתי השורות הן 0. עכשיו אנחנו נעבור לשורת אפסים אחת. למטריצה יש שורת אפסים אחת. שורת אפסים, זוכרים, שורות אפסים חייבות לבוא למטה. אבל יש רק שורת אפסים אחת, לכן השורה הראשונה היא לא 0. אבל היא מטריצה קנונית, אז היא חייבת להתחיל ב-1. הנה. היא חייבת להתחיל באחד. שורת האפסים למטה, מתחילים באחד. מה יש ליד האחדים? לא יודעת ולא משנה. כל A, B שתכתבו, נוכל להצהיר על המטריצה שהיא קנונית. אבל רגע, לא חייבים להתחיל באחד. אפשר להתחיל באפס, ורק אחריו יבוא האחד. נכון, זו תבנית נוספת. הנה היא. מתחילים ב-0, 1. שלושה אפסים, זה מדורג. A' מוביל הוא 1. כל מה שמתחת הוא אפס, אין שום דבר מעליו, לכן גם זאת נקראת קנונית. מה יש לנו כאן? לא חשוב, כל בי שתשימו, היא נשארת קנונית. זו האופציה האחרונה, היחידה? לא. למה? אה, בגלל שפה יש שלושה אפסים, אני עדיין יכולה להתחיל עם שני אפסים, ואז לקבל את האחד. לכן אני מקבלת גם את התבנית הזו. שימו לב שמהתבנית הזו, יש לי רק אופציה אחת, 0, 0, 1, אין לי שום איבר חופשי כאן. זהו. אין יותר לאחד לאן לברוח, כי אם אני מוסיפה עוד אפס, הגעתי למטריצה שכבר אה, מנית קודם. ולכן, בזה סיימנו את כל המטריצות עם שורת אפסים אחת. מה קורה עכשיו? שתי שורות אפסים כבר היה, שורת אפסים אחת כבר הייתה, עכשיו יש לי בלי שורות אפסים. אפס שורות אפסים. אז בואו נראה. למטריצה אין שורות אפסים בכלל. אבל אני יודעת שכל איבר מוביל מתחיל באחד, ומעלה ומתחתיו יש אפסים. לכן, הנה, מתחיל באחד, מתחיל באחד, כי אסור שורות אפסים. מתחת לאחד אפסים, מעל לאחד אפסים, נשארו לי שני מקומות פנויים, ששם אני שמה פרמטרים A ו-B. נכון, כמו שראינו קודם, אם פה אין אפס אחד, אני לא חייבת... אם אין לי אף אפס בשורה הראשונה, אני לא חייבת שיהיה לי אפס אחד בשורה השנייה. יכול להתחיל עם שני אפסים. אז הנה לנו עוד תבנית. מתחילים באחד, מתחתיו אפס, עכשיו יש לי שני אפסים, ואז מגיע אחד, כי הוא איבר מוביל, ואיבר מוביל חייב להיות אחד. מה חייב להיות מעליו? אפס. נשארתי עם איבר ריק אחד. שם אני שמה A. וכמובן, אנחנו לא חייבים להתחיל באחד, אנחנו יכולים לדחוק את האחד מקום אחד ימינה. ואז יש לי 0,1, אם פה יש לי 0, כאן חייבים שני אפסים, ולכן זה 0,1, 0,0,1, וזהו, מעל ומתחת לאחד, אם יש אפסים, לא נשארו לי מקומות פנו, פנויים לאותיות, ולכן תבנית כזו, גם יש רק אחת. זהו, מצאנו את כל המטריצות הקנוניות, או יותר נכון, את כל התבניות של מטריצות קנוניות, כי מטריצות קנוניות יש לנו אינסוף. כל מספר שתציבו במקום האותיות החופשיות האלה, תקבלו איזושהי מטריצה קנונית מסדר 2 על 3. זהו, אלה התבניות. ופה אנחנו מסיימים. שיעור הבא, נמשיך ללמוד כל מיני דברים ותכונות חשובות של מטריצות, וגם נפתור עוד כל מיני תרגילים. אבל מטריצות מיוחדות, סיימנו לבינתיים לפחות. תודה רבה לכם.